אם התודעה שלך יודעת רק דבר אחד, או יודעת את האחד, אז אתה לא, ואז אתה קיים, ואתה לא יודע שאתה קיים, ואז אין לך טוב ורע. אתה קיים, ללא טוב ורע, אתה קיים בחוויה של שלמות, אבל אתה לא יודע את זה. אז זה כמו שהלכתי לישון ואין לזה כלום. כביכול. נניח, אני לא יודע מה אתה מגן בדימוי. משהו כזה. נגיד שאתה לא יודע שאתה קיים. טוב לך, בלי שאתה יודע שאתה קיים. נגיד שאני מנטף את הכיסא, הוא לא יודע שאתה קיים. אז עכשיו עדיף לי מזה. מה? אז עכשיו עדיף לי מזה. למה, כפה לפחות אני יודע משהו. אני כאילו, יש לי תחושה. שמה, זה כאילו מוות. כביכול, כאילו. לא, רגע, חכה, חכה, עוד לא נכנסו למה עדיף. שנייה. יש את הנפרדות, את השכל. עכשיו, כשאתה בשכל, אתה יודע שאתה קיים, יש לך טוב ורע, אתה בטוב וברע. יש לך, אני לא יודע שאני קיים, אז אין שום טוב ורע, אתה בשלמות. זה בדבר קטן, להיות בחווה של שלמות. לא, לא, אל תזלזל בזה, אל תזלזל בזה. בזה אין לך כלום. נו. אל תזלזל בזה, הכלום הזה הוא לא בהכרח, זה כלום, כלום, זה כלום, זה דבר גדול. ויש את החוויה השלישית, שבאת ברצו ושוב. שאתה פעם פה, פעם פה, פעם פה, פעם פה, אבל מה זאת אומרת פעם פה, פעם פה? הכוונה היא שאתה נמצא שם, וכשאתה חוזר לפה, אתה עדיין ברשימו של שם. מה זאת אומרת? זה כמו נגיד, אני נכנס לחנות בסמים, אתה יוצא, אבל יש עליך את הריח של הבוסם. תבין? זאת אומרת, אם אתה תתבטל לאחד ותיעלם שם, אז כשתחזור לפה, אתה תחווה אחרת את מה שאתה יודע, שזה האידיאל הסופי. אולי. יש לנו שלוש. יש לנו נפרדות מוחלטת, מה אני רואה שולחן? זה שולחן, זהו, זה נפרד מוחלטת. יש לנו אחדות מוחלטת, שבו אני לא יודע שום דבר, אפילו אני לא יודע שאני קיים. יש לנו את השילוב שלהם, שבו אתה גם לא יודע. זה הממוצע של הרבה, אתה מדבר עליהם? לא יודע. דיבר על איזה ממוצע, בין שני קווים, משהו. משהו יפה דווקא. אני חושב אחד. ויש את השלישי, שבו אתה גם וגם. אתה בודק לתוכך, מחפש למצוא משהו שאתה בטוח בו, אני מסביר איך עושים את זה. אתה מחפש למצוא משהו שאתה בטוח בו, אתה רואה שאתה לא בטוח בשום דבר, ואז בעצם כשאתה חוזר, ואז אתה נעלם, אם אתה באמת נכנס לתוך החיפוש של מה אני יודע בטוח, אתה תיעלם. אם אתה אומר לעצמך, אני רוצה למצוא משהו שאני בטוח בו, המחשבה הזאת תעלים אותך, אתה בסוף לא תהיה בטוח שאתה קיים. יש לי מושג על מה אתה מדבר. בסדר, בסדר, אתה אומר, אני קיים או לא קיים, קיים או לא קיים, אתה לא יודע. לא, כאילו, יש לך כלים. אתה נעלם, אתה אומר, אני לא יודע אם אני קיים. אם אתה לא יודע אם אתה קיים, נעלמת, אם אתה באמת לא יודע אם אתה קיים. כאילו, אם אתה באמת מתבונן, האם אני באמת קיים, אתה באמת שואל את זה. אז אתה באמת מטיל ספק בקיומך, אז אתה חוזר לפני הקיים. אז אתה נמצא לפני, אז אומרים, הוא יודע שהוא קיים, הוא לא יודע שהוא קיים. עכשיו, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה לא קיים. אתה כאילו, אתה קיים ולא יודע שאתה קיים. ויש, אתה חוזר לפה אחר כך, כמו שאתה פתאום מתעורר מהשינה, או במילים אחרות, פתאום אתה נרדם, אפשר להגיד הפוך. תגיד ששם אתה ער, ופה אתה ישן. אפשר להגיד שפה, ששם אתה ישן, ופה אתה כאילו ערני, אפשר להגיד הפוך. לא, שם אני ערני, אני בריחה, פה פתאום נרדמתי. נפלתי לתוך הנפרדות, פתאום... עבדתי. כן, אפשר להגיד הפוך. תבין, אתה קראת לו מוות, אפשר להגיד שפה זה מוות. אתה אמר כן, אבל פה, אבל כאן יש לי זיכרון וחוויה, שם אין לי לא זיכרון ולא חוויה. לא נכון, יש לך... לא נכון, רגע, רגע, אבל מי אמר שזה פחות טוב? לא אמרתי שזה טוב, אמרתי ששם זה כאילו עוד הפעם, אבל אתה הגדרת את זה כמוות? כי זה מוות. זה כאילו עוד הפעם, עוד הפעם, זה הקדמה... אולי זה המוות, זה החיים נצחיים שם, שם אתה לא יכול להיות כאלה. בסדר, אבל אני מדבר כאילו על העניין... סגור. אני אמרתי, עוד הפעם, זה סתם, זה מושגים, הגדרות וזה לא משנה. גם כשאני פה אני גם שם. אין אצלי הבדל, אנחנו מדברים על אותו נושא. כן, מה אתה אומר? זה כמו מושגים של דימוי, זה העיקר הכוונה, המהות של מה שאני מתכוון. אוקיי, הבנתי, אתה מתכוון למוות בדימוי של האגו מת. אבל כשאתה מת אתה בעצם הופך להיות משהו אחר. עכשיו תסתכל, ויש את השלישי. השלישי זה ש... מה זה השלישי? השלישי זה אומר שאתה נגיד עכשיו נגיד רוצה לאכול, לדוגמה אתה רוצה לאכול. אז אתה אומר לצלך, אני באמת רוצה לאכול? עכשיו, אתה שואל את זה, אתה מסתכל פנימה, אתה אומר, לא, אני לא באמת רוצה לאכול. אם אתה באמת תשאל לך, אם אני באמת רוצה לאכול? לא יודע. אם אני לא יודע, השתחררתי מהרצון לאכול. ועכשיו אתה הולך לאכול. אתה מבין אותי? מה הבנת? רגע, לא הבנת? אני מסביר אותם, עכשיו אתה רוצה להגיד לאכול? דוגמה, יש בעיה שאומר, אני רוצה לאכול. תיקח לא יכעס. אני רוצה לאכול?
אני באמת רוצה לאכול, למה אני רוצה לאכול, מה הסיבה? לא, לא יודע מה אני רוצה לאכול. אוקיי, ניתק אותו, הוא בא לא יודע, הוא בא אחד, לא יודע שום דבר. מה אתה יודע? לא יודע שום דבר, ועכשיו הוא פתאום הולך לאכול. אבל כשהוא אוכל, הוא אוכל מתוך המקום שהוא לא באמת יודע שום דבר. זאת אומרת, לא הוא, אפשר... הוא בנפרדות, אבל מתוך מקום של אחדות. זה הממוצע שדיברת עליו? עוד פעם, אני לא אמרתי ממוצע. אמרת... שוויון. שוויון, בדיין, משהו כזה. אחדות ונפרדות. איזון, אני יודע, אני אקרא לזה איזון. ממוצע. אני מסביר את זה עוד פעם. לא, לא, כי כשהוא אמר ממוצע, הוא התכוון להגיד... הוא שמר ממוצע, הוא התכוון בין הקודש לבין החול. אתה לא פה ולא פה. לא, דיבר עליו. הוא התכוון בצד הנגיטיבי. הערה... נכון, נכון, נכון. לא, שם הוא התכוון בנגיטיבי. הוא שמר ממוצע, הכוונה, אתה לא פה ולא פה. אתה לא קדוש ולא תמי, אתה טהור, אתה באמצע. זה לא שתכוונתי. כן, אבל שם זה בנגטיבי. הוא לא התכוון להגיד שזה דבר מפוחו. תכוון להגיד משהו. טוב דבר זה כמובן. אבי נחמן אמר, יש קדושה, יש... יש ככה, יש קדושה... קדושה, טומאה וטהרה. יש טהרה, כאילו יש קדושה, טומאה וטהרה באמצע. קדושה, טומאה וטהרה. אם אתה מתאהר, אתה הופך להיות קדוש. אז רבי נחמן אמר שלפני בריאת העולם לא היה שייך להתאהר. כי עוד לא היה תמה. אז יש רק קדוש, אז גם אין דבר כזה קדוש. מבין? אז יש לך, לפני בריאת העולם אתה באחד, אחרי בריאת העולם יש לך את הטומאה והטהרה. ויש לך את החיבור. טומאה, אני חושב שמתכוון על נפרדות. בוא לא ניכנס לזה. מה הבנת? תסביר. מה שאני הבנתי, כאילו, שאתה אומר פה, הדבר הפשוט הזה, שאז יש דוגמה אם אני רוצה לאכול. רוצה להכיר מישהי, רוצה לדעת אם לעבוד עוד עבודה. אז אני כאילו, אני רוצה, מה כאילו אני עושה? אני אומר, קודם כל אני מתחיל, קודם כל שזה אפשרי וזה לא מחייב. זאת אומרת, כל דבר שאני עושה, אני אומר לך איך אני רואה. מחויב. זה אפשרי. ואז גם ההרגשה שאני מרגיש, אני שואל את עצמי, זה מחויב או שזה אפשרי? אם אני מגיע כזה, תמיד יגיע שזה אפשרי, כאילו תבחר להרגיש מה שאתה רוצה. או לא להרגיש. עכשיו מה שקורה איתך, קורה איתך. אני לא אומר אז תבחר, אז מה שקורה איתך, קורה איתך. אני אגיד דוגמה מה, כאילו היום מה שקרה לי. הלכתי לסלקום שיתנו לי, שישימו את הזיכרונות לטלפון שלי. הגעתי, אני אומר, תשמעי, אל תמתקי לי את הזיכרונות. אז שהביא את הזיכרונות שהיו לי אצלם בגיבוי לתוך הטלפון שלי, היא מחקה לי את הזיכרונות שלי. שנייה, חזרתי לשם, הייתי כאילו, התבאסתי. וכמה אני צריך להזיק אותם כל הטלפונים ולסוע וכל הנסיעות. לא יודע לי מחקה, יכול להיות שיש לי מכשיר. לא, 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 לא משנה, קיצר היא עשתה טעות. אז אני אומר לעצמי שאני, קודם כל, בדרך, אני אומר, למה אתה הולך בכלל? אתה יודע מה התשובה, זה לא משנה, זה טעות, מה אתה עושה? מה ייתנו לך פיצוי עם הזה, זה ישנה לך? הגעתי לשם, וגם, אני אומר, סליחה, וזה לא משנה, אז אני אומר, בסדר. ידעתי, ואתה כאילו, למה אתה מתרגז? תסתכל על זה, ותר על זה, כאילו. אוקיי. יש לי משהו להגיד לגבי זה. רגע, רגע, רגע. זאת אומרת, כאילו לא נכנסתי לכל התהליך, ואתה כאילו דפקו אותי איזה... זאת אומרת, זה באיזשהו מקום, זה כמו שגם אני... זה כמו הדוגמה של האוכל שלה. זאת אומרת, רגע, אני רעב? כן. אני חייב לאכול? לא. אבל אני חושב שאנחנו לא מרגישים את החוויה שהוא מתכוון. לא, זה נכון מה שהוא אומר, זה נכון. רק שאני מדבר על עוצמה יותר חזקה. זה נכון, אז אצלי, עוד הפעם, אז אצלי... אני אומר, אם זה תפרק את כל הפחדים שלך, תפרק את כל הרצונות, את כל התכות תפרק. אבל אז אתה יכול גם להיות בפחד וגם לא לפחד. אבל, שנייה, פה העניין הוא שאני כן הרגשתי קצת זעם, אבל ניטרלתי את זה יחסית מהר. אני לא אגיד לך שהייתי בשוויון נפש, אבל בשנייה חשבתי, בשביל מה את המודעות שלך? בשביל מה לקרוא, זה שמר את עצבן. אבל זה לפי רמת המודעות שלך, לא, אבל בשביל מה זה גם צמצום. לא, הכוונה, מה זה, לא, הכוונה שלי מה זה, הכרחי הכוונה. אם זה מחויב? אם זה מחויב? לא, אפשרי, נכון. למה זה אפשרי? למה זה לא מחויב? לא, הבנתי. אני, זה מה ש... אני לא יודע. אתה יודע שזה מחויב. אני לא, אבל אני מדבר, אני מדבר. לא, אבל לפני שאנחנו עוברים, אנחנו עוברים נושא. לא, אבל לא, אבל העניין הוא פה שתמיד היה לי שאלות. אבל זה עוד היבט, כל היבט זה נושא חדש. לא, העניין... טוב, שנייה, תגיד. לא, כשאני בא ואומר, זה אפשרי, זה מחויב, סתם ככה, כי זה מה שהוא בדק עם עצמו. לא, בשבילי זה מדבר אליי. לא, כשאני אומר, מדבר מתוך עצמי, לא יודע. כשאני באתי ואמרתי לעצמי, כן, זה לא מוכרח, זה אפשרי. כן, זה לא מוכרח, אבל זה לא היה חזק. לא היה חזק. עכשיו, כשהתחלתי להגיד, אוקיי, יש פה סיטואציה, בוא נתחיל לעשות אותה, לראות את אותה סיטואציה מכל מיני כיוונים. התחלתי לפרק אותה. אתה מבין מה אני מתכוון? זה מה שהוא עשה, או רק הוא לא עשה מה זה? לא, אתה מתכוון לומר שלהגיד זה אפשרי ולא מחויב, זה סיסמה כללית. סיסמה, בדיוק. כן, זה מה שאני אומר. אבל הוא אומר, לא, הוא באמת בדק, הוא באמת נכנס לפרטים. רגע,
כי אם אני לא אחרי גלו, זה מחויב או אפשרי? אם אני אעבוד עוד שם, כאילו הוא נכנס לפרטים. לא, לא רק זה, אמרתי רגע, אולי בכלל הוא זה, התחלתי לשנות, אולי זה בכלל... יפה, אבל רגע, מה הוא מוסיף? מה הוא מוסיף? הוא מוסיף את מה שאני מנסה לומר. אתה היית בחוויה מסוימת, אבל עם החוויה הזאת, אתה יכול ללכת איתה צעד אחד קדימה, כי הוא, את החוויה הזאת, הוא כבר לקח צעד אחד קדימה. רגע, מי אמר שזה פלאפון, אולי זה לא פלאפון, אולי אני לא פה, אולי אני לא שם. אתה יכול גם לשאול, בשביל אני צריך בכלל לבוא לפלאפון, בשביל אני צריך טלפון. בסדר, נו... לא, אבל הוא לקח את זה עוד 10 צעדים קדימה. עד שאתה יוצא לגמרי מהסיטואציה. כן, הסיטואציה, אתה אומר, רגע, זה אני, רגע, אולי זה לא אני, אולי בכלל זה אני. אבל אז יש לי תמיד שאלות. אז אני רוצה לצאת מכל שאלה, כאילו, ואז אני עוד... אני מסביר לך. לא, ואז מה יקרה? שנייה. אני מסביר לך, כל פעם שקופצת לך שאלה, מה שאתה צריך לעשות, זה לבדוק מאיפה היא באה, והאם אתה בטוח שהמקום שמנה היא באה, אם אתה בטוח שהוא נכון או לא. אתה אל תחפש תשובה, אתה רוצה לצאת מכל השאלות. אז אני אגיד לך מכה, נכון. אז מה העניין? העניין הוא שאני מגיע לחוסר נינוחות, אימא, כמו שאמרת, שב, ועד שלא תדע שום דבר, עד שלא... כלומר, שב, תסתכל על עצמך, ורק שתהיה בטוח, תשאל משהו או תעשה משהו. אני לא אמרתי. רגע, לא, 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 אבל זה מעניין, תקשיב. מה הוא אמר? הוא אמר שאם הוא יושב על הכיסא, והוא אומר לעצמו, אם אני לא בטוח במשהו, אני לא עושה שום דבר. אז הוא לא יעשה שום דבר, כי הוא לא בטוח, איך הוא יכול להיות בטוח? אבל הגן הגדול זה בפנים, זה לא בכלל... רגע, תקשיב, אמרת משהו, תקשיב שנייה. הוא אמר שאם הוא יושב על הכיסא, ויגיד לעצמו, אני לא עושה שום דבר, עכשיו לא בטוח שזה טוב. הוא לא עושה שום דבר, הוא לא בטוח שזה טוב, איך הוא יכול להיות בטוח שזה טוב? אבל אם אתה באמת מבין את זה, אז מה שאתה כבר עושה, אתה עושה אותו מתוך הוויה אחרת. נכון, יש לי ממד אחר לדברים שאני עושה. זה מה שאני מסביר. אבל אני, נכון, אבל אני, מה שאני לא מצליח לעשות במה שאני עושה, שכאילו, למה אני בוחר? אני עדיין לפעמים מעדיף דברים על דברים. אני אסביר לך, לא. אתה מנסה לשאול שאלה אחרת. אתה אומר שאתה לא מצליח לחבר את שניהם. אני רוצה להסביר לך משהו. אם בן אדם אומר, אני עכשיו אגיד שזה אחד, אם אתה אומר, אני אגיד שזה לא משנה, אם אתה אומר, אני אגיד שזה לא משנה, זאת אומרת, רגע, אבל אם אני אגיד שזה לא משנה, איך תוך כדי זה אני יכול גם להגיד שזה משנה? נכון. ואני אומר, אם אני אגיד שזה לא משנה מה קורה איתי, אז איך אני אגיד שזה כן משנה? לא, אני... וזה לא אוכל, לא, אני רוצה לחדד את זה. כן, אני אגיד את עצמי שאני רעב, אבל מה זה חשוב אם אני אוכל? אז למה שאני אוכל? בדיוק. אז אני אסביר, נכון, זה לא עובד. נכון, זה לא עובד, כי אם אתה תגיד לעצמך שזה לא משנה, אז אתה באמת לא יכול ללכת לאכול, כי אם אתה אומר לעצמך שזה לא משנה, למה שתוכל? נכון. אבל אם אתה בודק את זה בשכל שלך, ומבין שזה לא משנה, מבין, לא שאתה אומר לעצמך שזה לא משנה, פשוט נמצא בהבנה הזאת, אז מתוך זה אתה פשוט קם ואוכל. המציאות דוחפת אותך לאכול, כשאני אומר המציאות דוחפת אותך לאכול, אני מקבל, אתה אוכל מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. אתה אוכל מאותה סיבה שהרצון... עכשיו אתה אוכל סיבה שאתה לא אוכל. כאילו, מה זה את שאלה? לא, אני רוצה להסביר את העומק שאתה אוכל מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. כן, אבל זה לא דבר כמו שאתה לא אוכל.